אם אתם תלכו בדרך שאני מדבר עליה עכשיו, כל אותם אלו ששומעים אותי עם הקשיים שלהם, הרווקות והגרושות חלילה, וכל אותם אלו שלא הלך להם בחיים, יום יבוא, ואתם תגידו, עודך השם כי ענפת בי, ישוב הפכה ותנחמיני, אתם תגידו, בורא עולם, אילולי הקושי הזה לא הייתי מגיעה לפה היום. אתם תגיעו לרגעים האלה, רק דבר אחד. תשאלו את עצמכם שאלה, אם אתה אוהב אותי, אם באת להיטיב לי, למה אין לי, למה חסר לי, למה גרשתי חס ושלום, למה יש לי מינוס בבנק, ואתה תבין שזה טוב מושלם, כי בורא עולם הוא הטוב והמתים. אין רעה יוצא מהקדוש ברוך, אין רעה שיוצאת מהשם יתברך, רק טוב יוצא ממנו. אני יודע, אני עמדתי מול אנשים, אנשים שנפטרו להם הקרובים ביותר, אנשים שנהרגו להם, שם מרחם, מצבים קשים. לא תמיד אני יודע להסביר, אני לא יכול לבוא לכל אחד ולהגיד לו גם מה הטוב שמתחבא לו. אבל דבר אחד אני יכול להגיד לך, שאתה היום בסוכה, אתה הרי, והכל יתהפך לך בשנייה. כי אין מעצור להשם מלהושיע בין דרב ומעט.